בוקר יום שלישי, שר חינוך פחדן, שר שוויון פחדן, מפחדים מסמוטריץ' שלא מעבירים תקציבים, והחינוך של ילדי הבדואים, ילדי אלעזאזמה, נפגע בגלל שני הפחדנים האלה. בכיתה א', כל השנה אנחנו מחנכים אותם ומספרים להם שזה בית ספר, זה הדבר הכי יפה שיכול להיות. ביום הראשון אין בית ספר, אין הסעות. מה הסיבה? חלק יש לו הסעות, חלק אין הסעות. אז איפה יש דבר כזה במדינת ישראל? אני רוצה לדעת איפה הבעיה. מה הבעיה? תקציב? אנחנו לא כבשים, אנחנו בדואים שרוצים לחנך את הילדים שלנו. עזבנו את העבודה היום והמשכנו עם הילדים שלנו ללוות אותם לבית ספר. זה הכי חשוב, הכי חשוב. אי אפשר להצליח בעולם הזה בלי חינוך. לא, אתה, לא, אני אגיד לך, לא. הם רוצים שאני אחנך את הילדים, אולי אני אחנך אותם בכי טוב. אז אני למדתי מכאן על חמור, 7 שנים, וכל יום מקבל כאפה מהמורה. 7 שנים. ב-2023, לא להאמין. שר החינוך מפחד משר האוצר שלא מעביר תקציב, ושר החינוך לא דורש את התקציבים ללימודים של הילדים האלה. מדינת ישראל מפקירה את החינוך של הבדואים.